הייתה ילדה קטנה ביפו, במקלה של צדיקוב מאז, והשירים מבין שפתיה אפו, כמו להקת יונים משורך פז. הייתה לה איזו שמש בעיניים, ואיזה תום בכל הביישנים, אך השירים הצמיחו לה כנפיים, והילדה הזאת זו אני. המוזיקה אצלנו במשפחה היה טבע שני, זה לא היה משהו שלמדנו אותו או רצינו להיות כוכבים בעולם. זה היה משהו מאוד טבוע בדם עד היום. לפני, בגיל 12 נעמי נכנסה במקהלת צדיקו, קיבלו אותה שיש לה קול יפה. הייתי ציפור כנף, אז עשיתי עץ על הענף, ומבוקר עד ערב עפתי, עפתי מבלי הרף. למדתי את השיר ואמרתי תלכי במקהלת צדיקו, נראה אם יקבלו אותך. והיא באמת הלכה שמה, שרה, והמנצח תקר קיבל אותה, כמו שיעשו אותה סולנית. בא סינטרה לשיר פה בהיכל התרבות, בא לשיר, והיו צריכים במקהלת צדיקו לשיר חלק הראשון, חלק השני פרנק סינטרה. פרנק סינטרה עמד ליד הבמה, בצד ושומע איך שרים הילדים. התחילה לשיר דורמי, אתם מכירים את השיר הזה? דורמי, דורמי. וקריאו מתחילים אלפן, ושירו מתחילים דורמי. פרנק סינטרה כשהיא גברה, בא לנשק אותה, בא, אומר לה, אני לא מאמין, בגיל 12, איך את יכולה לשיר כל כך יפה? את זמרת גדולה, את התחילה לתת לה... כזה מילים שאני לא מאמין. 9 ימים שרו, כל העיתונים בארץ, אני לא יודע אם אתם זוכרים, התחילו לכתוב עליה, היא תהיה זמרת גדולה, היא שרה עם רק סינטרה, זה... ב-1964 הופעתי בפסטיבל הזמר, והשיר דברים של אוכלום זכה במקום השני. היה לי עצוב כמו לילד עזוב, ושרתי דברים של אוכלום, ואיש מלבדי לא פיזה ממדי, כי שרתי דברים של אוכלום. ואיש מלבדי לא פיזה ממדי. לא רציתי לגרום לבנים שלי, עם כל המכוננות והכישורים שלהם, לחוות את מה שאני חוויתי. עכשיו, אני לא חוויתי טראומה בילדות. כל ילדה במקומי הייתה רוצה להיות כמוני. הרבה מאוד ילדות חיכו אותי, את התסרוקת שלי, אל איך שהייתי מתלבשת, הייתי מקור לחיקוי, אבל אף אחד אותי לא שאל אם אני רוצה להיות שם. אני חושבת שכילדה הייתי מאוד ביישנית, מאוד מופנמת, מאוד חולמנית, אוהבת את העולם שלי, ולקחו לי אותו. היא הייתה עולה ושרה על במות וצלחולה, מרחף לו כתיירה על גבות העיר כולה, כי הצליל חובר לטמפו וסולן למקהלה, ולכן צרפו כולכם